אמור נא לי משה, היכן קיבל משה רבנו את לוחות הברית? תעמוד כשמדברים איתך, תעמוד. סליחה, מה הייתה השאלה? באיזה מקום קיבל משה את לוחות הברית? איפה שהוא קיבל את ה... לוחות הברית! את הברית? כן. מי, משה? משה, משה! לא שומעים. מה? הר! בהר תבור. נטול השכלה בכלל. שומר פתאים, אדוני. בור בעם הארץ. מעזריאל תצא תורה.